גיטין דף עין א', אומר רב כהנה, אומר רב, חירש שיכול לדבר מתוך הכתב, הוא מדבר על ידי כתיבה. אנחנו מדברים על חירש שהוא לא שומע ולא מדבר, כפי שנראה בהמשך הסוגיה. כותבין ונותנין גט לאשתו. מה מדובר כאן? אומר רש"י, אנחנו מדברים על אדם שהיה פיקח ונשא אישה בקידושים גמורים. עכשיו הוא נהיה חירש שלא מדבר ולא שומע. זאת אומרת שיש לו גדר שהוא לא בן דעת, הוא לא יכול לגרש. מחדש רב כהנה בשם רב, אם הוא יודע לכתוב, הוא מדבר דרך הכתב, פיקח גמור הוא וכותבים ונותנים. אומר רב יוסף, מה קומה שמלו? מה החידוש? תנינה. למדנו במשנה שלנו. מה אמרנו על, על האילם הזה? במשנה הראשונה, נשתתק. ואמרו לו, נכתוב גט לאשתך והרכין בראשו, בודקין אותו שלושה פעמים. אם אמר עליו לה ועל הנן, הרי אלו יכתבו ויתנו. אז רבי יוסף מבין שמה ההבדל בין האילם שהוכיח שהוא פיקח לבין החירש. אמר לו רב זעיר, אילם כאמרת, שיינה אילם, נתניה. מדבר ואינו שומע, זהו חירש. שומע ואינו מדבר, זהו אילם. וזה וזה, הרי הם כפיקחים לכל דבריהם. וממה הייתם מדבר ואינו שומע, זהו חירש, שומע ואינו מדבר, זהו אילם. דכתיב בתהילים, ואני כחירש לא אשמע, וכאילם לא יפתח פי. ניבא איתם מאוד הסבר על האילם, כדי אמרין שישתקיל מילולי. אילם זה כמו נוטריקון, ישתקיל מילולי. טוב, אבל רב כהנה בשם רב דיבר על חירש שלא שומע ולא מדבר. זה חידוש גדול לומר שעל ידי כתב זה הוכחה שהוא בן דת. אומר רב זעיר, היא קשה לי, הקשה לי. זה קשה לי על רב כהנה. דתניה, אם לא יגיד, פסוק הזה נאמר בפרשת ויקרא לגבי שבועת העדות, שהוא נשבע על עדות שהוא לא יודע עדות, ונשא עוונו, אם לא יגיד, אומרת הברייתא, פרט לאילם שאינו יכול להגיד, אי אפשר לחייב אותו קורבן שבועי. המאי, הוא יכול להגיד מתוך הכתב. אומר לי, אביי, עדות כאמרת, שיינה עדות, שזה לא מספיק לדעת שיש לו דעת. שם צריך יותר. דרחמונו אמר מפיהם ולא מפי כתבם. בפסוק כתוב על פי שניים עדים. פיהם ולא כתבם. מיתווה. כתוב בברייתא כשם שבודקין אותו לגיטין, אם הוא פיקח או לא, כך בודקין אותו למסעות ולמתנות ולעדויות ולירושות. לכאורה, כתון המיעת עדויות מהפירוש שיכול להעיד לאדם אחר. איך? על ידי הכתב. אומר רבי יוסף ברמני אומר רב שישס, בעדות אישה. שהוא בא להתיר אישה ולומר שבעלה מת. ששם המקילים דאקילו בו רבונון, לסמוך אפילו על עד אחד, אפילו על קרוב משפחה, אפילו על שפחה. שאתה אומר רב, אוקטון הירושות, משמע לכאורה, שהוא מעיד על ירושה של מישהו. אומר רב בו הוא לא, מדובר ירושת בנו הבכור. שהוא בא להשוות את הירושה ולשנות קצת מהירושה של התורה. כתון המיעת למסעות ולמתנות, לכאורה הוא בא להעיד על זה. מה אליו לאלמה? לא לדידי, לעניינים שלו בעצמו, לא לענייני עדות. לעניינים שלו הוא קשר, לעדות לא כתוב מפיהם ולא מפיקסון. מיתווי, חירש, לא הלכו בו אחר רמיזותיו ואחר קפיצותיו ואחר כתב ידו. אלא במטלטלין, אבל לא לגיטין, מפורש בברייתא, לא כמו רב כהנה. אומרת הגמרא תנוי, דתניא מיד אחר כך ממשיך, אומר רבון שמעון מגמליאל, באמת דברים אמורים בחירש מעיקרו. אדם שתמיד היה חירש, איך הוא יודע לכתוב? הוא בחיים לא למד לכתוב. אבל פיקח ונתחרש, הוא ידע לכתוב. אם הוא עכשיו עדיין יודע לכתוב, כותב. ואין חותמין. אז הנה רב שמעון מגמליאל סובר כמו רב כהנה. אומרת המרה וחירש מעיקרו, לא, למה לא? הרי איך הוא התחתן בכלל עם האישה הזאת? כשם שכונסה ברמיזה, כך מוציאה ברמיזה. עונה הגמרא תצודק, כי באשתו אוכל נמי, אוכל במעסקין הם ביבימתו.
מה זה אבים טוב? אבים טוב ממה? היא למד הנפלה לימי אחיו חרש. גם אחיו היה חרש והתחתן עם אישה בקידושין של רמיזה. כשם שכניסתה ברמיזה, כך יציאתה מאחיו תהיה ברמיזה. אלא דנפלה לימי אחיו פיקח, שאחיו קידש אותה קידושין דאורייתא, והיא נפלה לפניו לאיבום, הוא לא יכול להוציא אותה. היא באה איתם אל העולם דנפלה לימי אחיו חרש. ומה אכפת לך? הרי כשם שכנסה ברמיזה, הוא יוציא ברמיזה. גזרה אחיו חרש, אתו אחיו פיקח. שאת אמרה, יחי אשתו נמה, תגזור אשתו, אתו יבימתו. מה אתה אמרה? לא. יבימתו ויבימתו, היינו, יבמתו מאחיו חרש. יכול, צריך לגזור אתו יבימתו מאחיו הפיקח. מי חלפה? אבל אשתו ויבימתו לא מי חלפה. אומרת, מה אתה אומר כאן? מי גזרין החרש אתו פיקח? יש משנה מפורשת ביבור אמס, לא ככה. מה כתוב שם? ואותנה. שני אחים חרשים. אם הם חרשים, הם לא יכולים לעשות קידושים מן התורה. אם הם נשואים שתי אחיות, בין אם הם פיקחות, או שתי אחיות חרשות, או שתי אחיות אחת פיקחת ואחת חרשת, זה לא משנה, כיוון שהאחים האלה חרשים, הם לא יכולים לקדש. אלא בקפיצה, ברמיזה. וכן שתי אחיות חרשות. לא יכולות להתחתן מן התורה רק ברמיזה. נשואות לשני אחים פיקחים, או לשני אחים חרשים, או לשני אחים אחד פיקח ואחד חרש. כיוון שזה שני אחים נשואים לשתי אחיות, אם אחד מאמת בלא ילדים, הרי אלו פטורות מן החליצה ומן היבום. למה? כי כל אחת יוצאת משום אחות אישה. ואם היו נוכריות, הם לא היו אחיות, ייכנסו. האח אחד יכול לייבם את יבימתו. ואם רצו להוציאן, אחרי זה יוציאו. איך? אלא מה אתה אומר? כשם שכנס אחיו בקפיצה, ברמיזה, גם הוא יוציא ברמיזה. רואים שלא גזרו חרש עד הוא פיקח. אלא מחוות כדי שאני אין מעיקור. אומר רבי יוחנן, מה שאמרת פה שרב שמעון מגמליאל כמו רב כהנא, שסומך על הכתיבה של החרש, תדע לך חלוקים עליו חבריו רב שמעון מגמליאל, אתה לכמה חולק. אומר רבי, יפנה נמי תנינה, מאותה משנה באבומס אנחנו יכולים לדייק את זה גם כן. מה כתוב שם? נשתתת, לא יוציא. אדם שאשתו נהייתה שותה לא יכול להוציא אותה. נתחרש הוא או נשתתה, לא יוציא עולמית. למה מקודם כתוב לא יוציא, פה כתוב עולמית? מהי עולמית? לכאורה, לאו אף על גב די יכול לדבר מתוך הכתב. רואים שלא סומכים על כתיבה? אומר רב פופה, זה לא חייב להיות. אילאו דשמינא רב יוחנן, הוי אמינא רב שמעון מגמליאל, לפירוש שתיים ולתנא קמא ודאתה. הוא לא חולק עליו. ומהי עולמית שכתוב שם במשנה ביבמות? אף אגב דחזינא לילד דחריף, אף על פי כן הוא לא יכול להוציא. הנה מאוד הסבר למה כתוב עולמית לכדי רבי יצחוק. עוד פעם, איך כתוב שם? נשתתת, אם האישה נשתתה לא יוציא. נתחרש, הגבר נתחרש, לא יוציא עולמית. למה פרי של לא כתוב עולמית ובסייפה כן? מה ההבדל? דאומר רבי יצחוק, דבר תורה שאותה מתגרשת. מי דדעה והפיקחת בעל כורחה לא צריכים דעת של האישה להתגרש. ומתם אמרו אינה מתגרשת שלא ינהגו במנהג הפקר. אז לכן לא כתוב עולמית. אבל כשהוא התחרש, שזה מדאורייתא לא יכול לגרש, המשנה מדגישה עולמית. אז מילא אין ראיה לדעת, לדעה הזאת שחולקים פה על רב שמעון מגמליאל. משנה הבאה. אמרו לו, נכתוב גט לאשתך. אדם בריא, משכיב מרע חכם, אומרים לו, תקשיב, נכתוב גט לאשתך? מדובר באיזו סיטואציה שצריכים להציל אותה, לא, שלא תיפול לאיבום, או משהו כזה. ואמר להם, כתובו. אומרים לו, מה הם עשו? אמרו לסופר וכתב. לא הם כתבו, הם אמרו לסופר לכתוב. ולעדים וחתמו, לא הם בעצמם חתמו, אלא הם אמרו לעדים אחרים לכתוב. במקרה כזה, אף על פי שכתבו וחתמו ונתנו לו, וחזר ונתנו לה, הוא בעצמו נתן את זה לאשתו, הרי הגט בטל. אין, זה לא גט. כפי העיקרון שלמדנו למעלה. האדם שאומר, תכתבו גט לאשתי, הוא התכוון, דווקא אתם מעצמכם. כי הוא לא רוצה שהוא יתבזה. הוא לא רוצה שכולם ידעו שהוא לא ידע לכתוב.
מסיים את הברית המשנה ואומרת, עד שיומר, זה לא יקשר, עד במקרה כזה, שהוא בעצמו יאמר לסופר, כתוב ולעדים חתום. רק אז יהיה קשר. עכשיו, כדי להבין את הגמרא, אנחנו צריכים להיזכר, למדנו למעלה, מחלוקת רב מאיר ורב יויסי, בדף סמכבוב עמוד ב', במשנה שם למעלה. רב יוסי סובר, מילה לא ממסרן לשליח. אם אני נתתי לשליח תפקיד בעל פה, הוא לא יכול להעביר את זה לשליח אחר. בשום אופן בעולם. רב מאיר אומר, מי למים סרון לשליח? אלא מה? תלוי אם הוא מסכים. אם הבעל יאמר לשלושה אנשים שבית דין, תנו גט לאשתי, הם יכולים לומר לאחרים לכתוב. ככה רב מאיר סובר. אבל במקרה שהוא אמר לשלושה, כתבו גט לאשתי, אז הוא רוצה שרק הם יכתבו. או אם הוא אמר לשניים שהם לא בית דין, אמר להם תנו גט לאשתי, גם אז אני אומר שהוא התכוון שרק הם עצמם יכתבו. מדייקת עכשיו הגמרא ככה. מה אמרנו במשנה? אמרו לו לכתוב גט לאשתך, אמר להם תכתבו. אז הגט לא טוב. הוא רצה שהם יכתבו. מה אתה מבין? בגלל שאמרו לו נכתוב. אבל אם הוא היה אומר להם רק תנו גט לאשתי, זה כן היה קשה. תאמה שהוא לא אמר רק תנו, האמר תנו, וכמובן היו פה שלושה אנשים נותנים, אפילו אם לא הם כתבו. היינו, הומן הרב מאיר ידי אמר, מילה ממסרן לשליח, וכשהוא אומר לשלושה תנו, הוא עשה אותם בדי, והוא לא מקפיד שדווקא הם יכתבו. האם הסייפה? איך המשנה מסיימת? זה לא קשר עד שיאמר לסופר, כתוב ולעדים חתום. מי סובר את הדבר הזה? עתן לרב יויסי, דאמר מילה לא ממסרן לשליח, כי הרי לרב מאיר יש עוד אפשרויות. אם הוא אומר לשלושה תנו, זה גם אופציה שהגט יהיה כשר. מה, רישר המר וספר רב יויסי? כן, אם, רישר המר וספר רב יויסי. אביי מנסה לתרץ אחרת. כולה רב מאירי שסובר מילה ממסרן לשליח. ואחר במעסקין את זה לא אמר תנו. כאילו מה כתוב ככה? מי שאומר כתבו, זה לא קשה, רק אם הוא יגיד לסופר בעצמו, בגלל שהוא לא אמר, תנו בלי כתבו. אומרת הגמרא, אי אחי, איך כתוב בסיום? עד מתי זה קשר? עד שיאמר תנו מבעי אלה, לא צריך לכתוב עד שהוא אומר בעצמו לסופר, יש עוד אפשרות. אלא אומר הבא הסבר אחר, אלא אחי במעסקינן זה לא אמר לבית לטה. כאילו, למה אם הוא אמר להם, כתבו, זה לא טוב. והוא הדין אם הוא היה אומר תנו, זה לא היה טוב, כי הוא לא אמר לשלושה אנשים. שאתה אמר, רגע, אי אחי, צריך לסיים את המשנה ולכתוב, עד שיאמר לי שלושה, תנו, אז זה קשר, ככה היה צריך להיות כתוב. אלא, כולו רב יויסי, שהוא סובר מילה לא ממסרן לשליח. איך נסביר את הרשת? הרשת כתוב, שבגלל שהוא אמר, כתוב הוא, זה לא טוב. אבל אם הוא היה אומר, תנו, זה עוד כן היה טוב. לא. אוכל מהסקינן, זה לא אמר אמרו. אבל אם הוא היה אומר, אז רגע, כיוון שהוא לא אמר אמרו, ומילה לא ממסרן לשליח, לכן זה לא טוב. רגע, יוחי, איך המשנה הייתה צריכה לסיים? חידוש יותר גדול. עד שיאמר אמרו מבעי אלי, שכשהוא אומר אמרו, כן, כן מוסרים. זה נקודה שנזכרנו למעלה, שיש סברה לומר שאפילו שרבי יסי סובר, מילה לא ממסרן לשליח, אבל אם הבעל אמר, אמרו לפרק, אחרים שיכתבו, אז כן נמסר לשליח. עוד שאלה של תגמרה, מי מודה רבי יסי באומר אמרו? איך יכול להיות דבר כזה? ואותנה. המשנה להלן בדף פי זין כתוב, כתב סופר ועד קשר. המשמעות הפשוטה של המשנה היא, שאם יש כתיבה של הסופר וחתימה אחת, זה קשר. רבי ירמיה לא רוצה את האוקימתא הזאת. הוא לא סובר שאפשר להכשיר עד עם חתימה אחת. גט עם חתימה אחת. אז מה הוא אומר? ואמר רבי ירמיה חתם סופר שנינו. יש פה שתי חתימות. הסופר כתב וגם חתם. ועוד עד חתם איתו ביחד. עכשיו, זה פתח לתקלה מאוד גדולה. למה? כי לפעמים, הבעל ממנה שני עדים, אומר להם, תגידו לסופר לכתוב, ואתם תחתמו.
עכשיו, הם לא נעים להם. לא נעים להם מהסופר. מה, הבעל לא רצה אותו? אז הם באים, אומרים לסופר, תשמע, הבעל אמר שאתה תחתום. הסופר חותם. ובאמת הבעל לא אמר, אלא זה רק בגלל שלא נעים להם, הם החתימו אותו. אז איך אפשר להכשיר גט שהסופר חתום שם? בוא תחשוש לתקלה. למה לא חוששים לתקלה? ואמר רב חיסדא מתנית תלמן רבי יוסי, שסובר שאף פעם מילה לא ממסרן לשליח. אז איזה סופר יחתום אם הבעל לא אמר לו בעצמו לך תחתום? עד כאן הסוגיה בדף פי זין. עכשיו לענייננו. ויסא כדעת תחמוד רבי יוסי באומר אמרו, אז עדיין נפיק מיני חורבה. למה? דזימנין דאמר להו הבעל לשניים, אמרו לסופר ויכתוב. ולפלוני ופלוני אחרים, שהם יחתימו. אבל האלה השלוחים משום כיסוף עד הסופר חיישה, ומחתם אליי, ולמה הוא יחתום? כי בואים אמרו זה כשר. והרי בעל לא אמר אחי, למה אתה לא חושש לתקלה? מוכרח מדברי רב חיסדא למה חברתה? אז מוכרח מדברי רב חיסדא שרבי יוסי לא מודה בו אמרו, ומי ללא ממסרן לשליח אף פעם. אז אם כן, אי אפשר להעמיד את כל המשנה כרבי יוסי. למה? כי למה כתוב ברש"י אמרו לו נכתוב גט לאשתך ואמר להם כתובו, אז זה פסול. מה שמשים הוא אמר, תנו, זה כשר? לא נכון. לפי רבי יוסי, תמיד מי ללא ממסרן לשליח. אלא אומרת הגמרא. אלא מה חבר תראי שרב מר וספר רבי יוסי. הרש"י אמר כולה רבי יוסי. ולא אם יבוא יקרו אמר. אל תדייק בגלל שלא אמר תנו. לא, זה לא נכון. אתה אני הולך לאט לאט, קודם אומר חידוש קטן, ואחר כך חידוש יותר גדול. אחר כך הוא נותן את זה האחרון. מה הוא אומר? לא מבויך את זה, לא אמר תנו. אלא אפילו אמר תנו. ולא אם מבויך, איך זה לא אמר לבית לטה לשלושה אנשים תנו, אלא אפילו אמר לבית לוטה לא ניתן. ולא מבויך את זה, לא אמר אמרו, אלא אפילו אמר אמרו נמי לא. וזה הסיומת. עד שיאמר לסופר טוב ולדים חתום. עד שהוא לא יגיד להם ברור, אין גט. אי אפשר להעביר את המסר לשלוחים אחרים. תעני כבו סדר רבשי. כתב סופר לשמו, וחתמו עדים לשמה. אף על פי שכתבו וחתמו, ונתנו לו, נתנו את הגט הזה לבעל. ונתנו לה, הרי הגט בטל. עד שישמעו קולו, שיאמר לסופר בעצמו, שיאמר לסופר כתוב ולעדים חתום. ישמעו, להפוקי ממן דומה, מודה רבי יוסי, בואי מרימו. לא, צריך שהוא יגיד להם ישר. קולו, להפוקי מלרב כהנא, אומר רב שאמר שאפשר להסתמך על כתיבה של החרש. לא, צריכים לשמוע את הקול שלו, שהוא מדבר. עד כאן, דף ע"א.